לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים אתכם שוב יגאל מיגאל סמט טויז ואנחנו ממשיכים עם עוד סרטון בייבלייד. אני ממש ממש במרדף בשביל לעשות את המשגר המושלם, נקרא לזה ככה. היום עדיין אני משגר את הכי טוב עם הדיג'יטל בלייד, עם החרב הדיגיטלית שהיא סוג של הפתרון האולטימטיבי. יש לה גם מסך שאומר לכם באיזה מהירות הזנקתם, היא עובדת ימינה, היא עובדת שמאלה, אפשר לשים עליה למעלה את הביילוגר, הכל טוב ויפה, אבל אני עדיין מנסה לעשות משהו עם קוסטומיזציה משלי, או לפחות לא נקרא לזה משלי, אלא מה שבאמת תקרתומי יכולים להציע לנו. אז עד עכשיו ראיתם כבר את הדבר הזה, זה המשגר שקניתי שיודע לעשות גם ימינה וגם שמאלה, מזכיר לכם את הצ'ופצ'יק שמוצאים, ואני יכול פשוט להחליף פה מלמעלה, כתוב right, כתוב left, וזה הכיוון שאליו מסתובב בעצם הגלגל שמזניק. הכל טוב ויפה, אבל אני עדיין לא מרוצה. אז בואו נראה איזה תוספות קניתי היום. אחת מהן לא ממש תעזור לנו בהזנקות, אבל תעזור לנו בלסחוב את זה, ושתיים מהן אמורות לעזור בהזנקות. אז הדבר הראשון שאני מאוד רוצה לפתור זה את הנושא של האיזון. השיווי משקל של הדבר הזה נמצא איפשהו פה, ואני הייתי מעדיף שזה יהיה בדיוק באמצע, כמו אצל חרבות טובות, חרבות יפניות טובות, אוקיי? ואז לא יהיה יותר כובד פה, אלא יותר פה, מה שייתן לנו יציבות. אז, אם אתם זוכרים, כבר עשיתי על הידית הזאת, פעם סקירה, הפלסטיקים הלבנים האלה יכולים לצאת. אוקיי, זה דרשתי פה את מאמץ, אז ככה זה נראה שזה בלי הכיסויים האלה. ובמקומם, אנחנו נפתח עוד משהו של תקר אטומי. זה נקרא ה-P60, אוקיי? לא משנה, כל ה... בליידים האחרונים וכל מה שקשור למוצרים של תקר אטומי הם כולם עם איזשהו בי קוד ומשהו, אז זה 60. אוקיי, הוצאנו את זה, ובאמת יש לנו פה ידיות חלופיות לידיות האלה, שאשר באמת באמת יותר גדולות ויותר כבדות. הם נראות מהצד הזה אותו דבר, אבל פה אתם יכולים לראות שזה עם חלק מתכת. שנייה אחת לפני שאני אתחיל לחבר את כל האביזרים שקניתי, אני מאוד אוהב בשביל לבדוק מהירות את הוולקרי וולצ'יאק, כי באמת יש לו מהירות, זה מהבליידים המהירים, ויש לו גם את הגאט צ'יפ שמשפר אותו עוד. בואו ננסה לראות מה אני יכול לעשות איתו. 3, 2, 1, גלגל אותו. זאת הזנקה די חזקה, ובואו נראה אחרי שאני אתחיל לחבר את החלקים האם נראה איזשהו הבדל. אוקיי, זה מה שראינו כרגע. אז בואו נחזור לאיפה שהיינו, אוקיי, ננסה לחבר את החלקים האלה. אוקיי, קליק אחד. אגב, שחור וזהב נראים ממש יפה ביחד תמיד. בסדר. טוב, קודם כל עכשיו זה נהיה יותר רחב ממה שזה היה, ומשמעותית יותר כבד. אני חושב שמסת מרכז המשקל פה הוא זז. יפ, עכשיו זה איפשהו בנקודה הזאת, שימו לב. אוקיי, אז זה בהחלט זז מהנקודה הזאת לנקודה הזאת, שזה באמת מחזיק עכשיו יותר יציב. אוקיי, זה משהו נחמד. מה עוד קניתי? משהו ש... עוד פעם, אני לא יכול לדעת עד כמה הדברים האלה באמת ישפרו לי את ההזנקות שלי, אבל לפחות נוכל לראות, לבדוק איך זה עובד. אוקיי, יש פה, זה נקרא טריגר, גם זה מוצר רשמי של תקר אטומי בייבלייד. יש פה מן הדק מאוד מאוד חזק, והוא אמור לעזור לי כשאני אוחז מאוד מאוד חזק בידית, אמור טיפה לבלום את זה, לתת לי להחזיק את זה יותר חזק ולשחרר. זה מן בולם זעזועים כזה, מאוד פשוט להרכיב אותו. כל מה שעושים זה פותחים את החלק הזה, מלבישים את זה פה ככה וסוגרים, זה הכל. עכשיו זה ממש כמו הדק, אוקיי, גם מרחיב לי את זה מאוד מצד אחד, וגם, טוב, זה מרגיש חזק, נקרא לזה ככה. המשגר גם נראה הרבה יותר טוב, כן? בואו תודו, כמעט אקדח. והחלק השלישי שאני הולך להראות לכם הוא תמיד פחות שימושי, נקרא לזה ככה, אבל יהיה משהו שהוא ממש קשור להזנקות. זה פשוט בשביל שתוכלו לקחת את זה איתכם, לשים את זה על החגורה או משהו. אוקיי, את המשגר, הוא גם מתאים לנו לאדום של המשגר הזה. יש נראה לי שתי דרכים להלביש אותו, נכון? אוקיי, בואו נראה, החלק הזה יורד. זה מגניב, כי יש לנו בעצם שני חלקים פה. יש לנו חלק אחד שיכול, אגב, להתלבש פה, סתם, בשביל היופי, מה שנקרא, ולתת לנו עוד אופציות של חיבורים מלמעלה ומקדימה, אולי גם נשים אותו. ויש את החלק הזה שאנחנו צריכים לשים כאילו מלמטה, כנראה בצורה כזאת.
ולסגור, ואז עכשיו אני יכול לתלות את זה על החגורה שלי. חסר ערך לחלוטין, אבל אתם יודעים מה, זה נראה מגניב. אז אם אנחנו כבר עם הדבר הזה, בואו נשים אותו, נעריך לנו את המשגר קצת. או, ונעין על את זה מפה. תראו, הדבר הזה נראה מטורף, אנשים. זה נראה ממש כמו אקדח כזה, אתם באים, רגע, בואו נפתח את הצ'וקצ'ק כזה, ו... פח, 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 פח. פח, פח, פח. מגניב, עכשיו את האמת, זה נראה טוב, אבל האם זה יעשה את העבודה? אין לי שמץ של מושג. בואו ננסה. אני עוד פעם נקדם מהגודל של הדבר הזה. איזה... טוב, אני מחבר פה את הוולקרי, אני מקווה שאתם מוכנים. 3, 2, 1, גל! תגיד אותה. חבר'ה, האם אני חולם או שזה שוגר יותר מהר מלפני זה? וואו, הוא עדיין ממשיך, והוא עדיין ממשיך בהתקפה, תכף הוא יתאזן באמצע. כאילו בינתיים להתפעל מהדבר הזה שיש לי ביד. וואו, אני חייב לנסות עוד פעם, זה אירוע חד פעמי או שהדבר הזה באמת חיה רעה? אגב, גם נורא מגניב שנורא קל לחבר את כל העסק הזה ולדרוך אותו מחדש, בגלל שכל העסק הזה עובד על חוט. מוכנים? 3, 2, 1, גל, נגיע לך. טוב, אני לא יודע אם זה קסם או לא, האם זה אמיתי או לא, אבל אני כן מרגיש שיגור יותר חזק, ואם הוא לא יותר חזק, אז הוא לפחות יותר מגניב אנשים. טופה! אז חברים, בבקשה תרשמו לי בתגובות למטה מה אתם חושבים על המשגר המטורף הזה. ובהינתן בחירה, האם הייתם משגרים משגר כזה, או עם הדיג'יטל סורד, עם החרב הדיגיטלית? באמת תרשמו את הכל בתגובות למטה, ככה נדע איפה הראש שלכם ואיך אתם משגרים את הבליידים שלכם. תרשמו לי בתגובות באיזה משגר או קומבינציה אתם משתמשים. ואגב, משהו קטן שכמעט שכחתי, כמובן שכמובן על העסק הזה עדיין אפשר לחבר את הביילוגר, כן? אני לא משתמש בו עדיין כי יש כל מיני בעיות בחיבור שלו לטלפון, למרות שחלק מהעבודה הוא כבר יודע לעשות. חברים, זאת האמת השלמה לוידאו שעשיתי, כי שיניתי קצת את העסק הזה. יצא לי לעשות עם זה לא מעט קרבות, ואני פשוט הבנתי שאני מעדיף שהעסק הזה לא יהיה בזווית, אלא שיהיה בצורה ישרה. הרבה יותר קל לי להזניק את זה בצורה כזאת מאשר בצורה כזאת. אז ככה הוא נראה, ככה אתם תראו אותי נלחמים, עד שיגיע איזה משהו אחר יותר מעניין לשים במקום התופסן הזה. בקיצור, משגר שאני התחלתי להשתמש בו, מבחינתי הוא ניצח לי את הדיג'יטל סורד, את החרב הדיגיטלית. מה שכן, הבאסה היחידה שאני באמת, בגלל שהביילוגר לא ממש רוצה להתחבר לטלפונים בישראל, פחות יכול לדעת מה המהירות של ההזנקות, אבל עדיין אני מת על התצורה הזאת. אז זהו חברים, אם אהבתם את הסקירה שלי, בבקשה שימו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, אל תשכחו ללחוץ על הפעמון הקטן והמקדים בשביל לשאר מותקנים בכל סיקור חדש שאני מוציא. כאן אתכם יגאל מיגאל סמט, תודה שאתם יודעים, וניפגש בסיקור הבא. ביי!